תרגול מיוחד לאזור מפרקי הירך והבלוטות ההורמונליות שנמצאות באזור המפסעה. התרגול הזה הוא קצת מורכב, הוא לא מתאים למתחילות או למי שעכשיו סובלת מכאבים. לשם כך, האמת, יש לי קורס מיוחד לטיפול ריפוי ומניעה של מפרקי הירך. אז אנחנו נתחיל בישיבה, שהכוונה שלנו להיכנס אחרי חימום קצר לתנוחת היונה. אז אנחנו יושבות עם הברכיים ככה, כפופות, הידיים מאחורה, אפשר להפנות אותם פנימה או החוצה, מה שמתאים לכן, ואנחנו רק נפיל את הברכיים לצד אחד, נחזיר למרכז לצד שני, נחזיר למרכז ונחזור על העניין עוד 3 פעמים עם נשימה, עוד פעמיים, לפעמים אני ככה מזיזה את האגן קצת אחורה, או קדימה כדי לשחרר לי את התנועה, פעם אחרונה. אוקיי. ונתיישב עכשיו בישיבה, אני קוראת לבת הים הקטנה, היא בעצם ההמשך של הדבר הזה, זה פשוט לוקח אותנו קצת הצידה, אז אני מכוונת את עצמי לפנים כדי שאני אהיה יותר על המזרון. כאן אני משאירה יד אחת מאחוריי, ועם היד השנייה אני מתחילה לעשות תנועה כזאת, כשלאט לאט אני מרימה יותר ויותר את האגן מהרצפה. אז כאן אנחנו לוקחות שאיפה ונשיפה, אנחנו מתחילות קטן, שאיפה, קצת יותר גדול, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה. ואחרי ככה 4 או 5 פעמים, אנחנו מנסות להגיע אל המקסימום שלנו להיום, נשאר שם רגע, לפתוח עוד את האגן והמפרקים, ולאט להוריד גם את האגן, להחזיר את היד, לפני שאנחנו עוברות לצד השני, אנחנו שמות את הידיים ככה לפיתול קטן לצד השני, אפשר להפנות את הראש לאחור, ואנחנו חוזרות למרכז ומארגנות לנו את הרגליים אל הצד השני. שוב, קודם נתיישב כאן, נמצא ככה את הזווית הנוחה, היד שאנחנו הולכות לאותו כיוון, אצלי זה יד ימין, אבל את תראי את זה כיד שמאל, ואת יכולה להצטרף אליי לאותו כיוון, ואני מתחילה את התנועה עם היד, וקצת להרים את האגן, שאיפה כשאני פותחת את היד, נשיפה כשאני מרימה אותה, פעם שלישית, קצת יותר גדול, התנועה יותר גדולה, פעם רביעית, ואני לוקחת לי את הפעם החמישית כדי להגיע אל המקסימום שלי להיום ולשהות שם רגע. וכשאני יורדת בחזרה מיד לקחת את הגוף אל הצד השני, לפיתול קטן אפשר להפנות את הראש לאחור ולשחרר. אוקיי, נעשה קצת כפיפה לפנים כשאנחנו עם רגליים מסוכלות ו... סווסטיק אסנה או ישיבה מזרחית כמו שקוראים לזה, נשחרר קצת את הישבנים באלכסון אחורה, נניח את הידיים לפנים ורק להרכין את הראש, וכאן אנחנו גם ב4 פעימות ננסה להגיע אל המקסימום שלנו להיום, לוקחות שאיפה בהוצאת אוויר קצת לאסוף את הבטן ולשים את הידיים קצת יותר רחוק, להרכין את הראש, לשהות כאן, לא למהר, שאיפה, הוצאת אוויר בטן קצת פנימה ואל הפעימה השלישית שלנו של התרגיל. ואל המקסימום שלנו להיום, לעכשיו. ולאט בעזרת הידיים אנחנו הולכות ככה צעד צעד אחורה. וחוליה אחרי חוליה זוקפות את הגב, סיכול הפוך של הרגליים, אני הופכת את הסיכול ועושה את אותו דבר, קצת פחות נוח ככה במפרקי הירך, כי לכל אחד יש את הצד הנוח, אבל אני מניחה את הידיים וקצת מרכינה את הראש. לנשום כאן, לקחת שאיפה, בהוצאת אוויר בטן פנימה וקצת קדימה. פעימה שלישית, להוציא אוויר ולאסוף את הבטן ואז להתמקם במקום החדש. ואחרון שלנו להיום.
בעזרת הידיים אנחנו הולכות צעד צעד בחזרה, חוליה אחרי חוליה, ולהזדקף. אוקיי, זה היה חימום כדי שנוכל להגיע אל תנוחת היונה. תנוחת היונה המלאה היא נעשית בלי אביזרים. אני אראה אותה שנייה כדי שתוכלי לראות איך להשתמש באביזרים ולבצע אותה בעצם בהתאם ליכולת של הגוף שלך. אז אנחנו מתחילות קודם כל מעמידת 6 ומביאות, אני אביא את רגל ימין קדימה למרכז, הברך במרכז בין שתי כפות הרגליים, אני לוקחת את הרגל והאגן אחורה. קודם כל אפשר לשהות כאן רגע ואז לפתוח את הרגל. עוד אל תעשי, אני רוצה רגע שתסתכלי. זה המצב, ואנחנו צריכות בעצם להביא את האגן שלנו לכאן, שיהיה מקביל לרצפה, ידיים קדימה ולהניח את הראש. לא כל כך פשוט לכל אחת, אז עכשיו אני רוצה, עם הרגל השנייה דווקא, להראות אפשרות להיעזר או בקריות, או בסמיכות, או בקוביה. אני אעזר בקוביה, אבל את יכולה להיעזר בכל מה שיש בבית. אז אני חוזרת קודם אל העמידת 6, לשים את הברך, זה בדיוק כמו שעשינו קודם, אבל עכשיו, כשאני פותחת את הרגל הצידה, אני מניחה את האגן שלי על הגבהה, וזה עוזר לי לשמור על האגן ישר, להוריד את החלק הזה למטה, ולבוא קדימה. אז בואי עכשיו תצטרפי אליי, ואנחנו עושות את התרגיל ביחד. אז בואי נחזור אל עמידת 6. אנחנו כאן. בואי קודם כל קצת נהפוך את הבהונות, ניקח את המשקל קצת אחורה, נוריד את הראש, נעלה חזרה לעמידת 6, תשאירי את הבהונות בצורה כזאת, אבל לקמר קצת את הגב, לקער קצת את הגב, ולהגיע לאמצע, לגב הישר שלנו. עכשיו אנחנו נתחיל, אני מתחילה עכשיו עם רגל שמאל, כדי שתוכלי לראות את הקוביה שאני מניחה. אני לוקחת את הברך ושמה את הברך בין שתי כפות הרגליים. עכשיו אני רוצה ליישר את הרגל הימנית אחורה כמה שאני יכולה, ורגע לשהות כאן. אוקיי, יכול אפילו, אפשר אפילו לנתק את הידיים וקצת לקחת אותן אחורה, אם את מצליחה לנתק כאן את הידיים. ועכשיו אני בעדינות מביאה לי את הקוביה לצד הזה, אוקיי, לצד השמאלי, וכשאני אפתח את כף הרגל למצב של זווית של 90 מעלות, אני אוכל להניח את האגן, זה משחרר לי הרבה מאוד עומס במפרק הירך. עכשיו אנחנו נבוא קדימה, ושוב אני יכולה לקחת קרית או סמיכה או קוביה כדי להניח עליה את המצח, רק את המצח. וכאן אני יכולה לשהות יותר זמן, כדי ממש להפוך את העניין לסוג של תנוחה משקמת. ולאט לאט נצא מזה, בהמשך את יכולה לשהות כאן קצת יותר. עכשיו אני אזיז רגע את הקוביה הזאת, אני לוקחת את כף הרגל ומכניסה אותה שוב פנימה, כדי שאני אוכל לעבור שוב אל כף הרגל, אני אחליט את הקוביה כבר בצד השני, ולהעביר את המשקל אחורה, ובעצם להתמקם בחזרה. רגל אחת אני לוקחת אחורה, רגל אחת אני מביאה קדימה, ואני מתמקמת בחזרה אל עמידת 6 שלי. ושוב, להפוך את הבעונות שם, לקחת את המשקל קצת אחורה, אגן אל העקיבים, ראש אם מגיע אל הרצפה, שאיפה. לעלות בחזרה לעמידת 6, בואו נתחיל עכשיו דווקא עם הקערה, ואחר כך עם הכימור, להוציא אוויר, לקמר את הגב, כמו פלסטלינה. ועכשיו אני לוקחת את הברך הימנית ומניחה אותה באמצע בין כפות הידיים, ומתארגנת. בעצם העקב מגיע לאזור המפסעה, והרגל האחורית מתיישרת לאחור, וכאן אפשר להישאר רגע, מי שיכולה לנתק את הידיים, לקחת אותן אחורה ולהחזיר. עכשיו אני כבר מכינה לי את הקוביה בצד השני, מניחה עליה את האגן, פותחת את הרגל ל-90 מעלות, חשוב שזה יהיה 90, ולהניח את הידיים ולבוא קדימה. שוב, גם כאן, אני יכולה להניח לי משהו כדי שאני אוכל לשים את המצח ולא להיתקע שם באמצע למי שלא יכולה לרדת עד למטה. זה יכולה להיות סמיכה מקופלת, זה יכול להיות פינה של קרית או קוביה.
אוקיי, ולאט לאט נתרומם. נסגור קודם את כף הרגל, ואז אני באופן טבעי, הופ, גולשת מהקובייה ועוברת חזרה אל העקב. ואני רוצה לחזור לעמידת שש, אז את הרגל הזאת אני אביא קצת קדימה, את זאת אני אקח אחורה, ואמצא את עצמי שוב בעמידת שש. נצמיד את כפות הרגליים מאחורי הגב, ככה שהבהונות במגע, ונוריד את האגן הכי קרוב שאפשר אל העקבים, כל אחת לפי היכולת שלה, למנוחה קטנה. מכאן בעזרת הידיים, נזדקף חוליה אחרי חוליה, מי שיכולה לשבת כאן זה נהדר, מי שיש לה איזשהו קושי יכולה לשים כאן סמיכות, קריות או מה שהיא צריכה, בולסטר של יוגה, כדי לשבת גבוה יותר. נשאר כאן לנשימה. וזהו לעניין הזה, ברור שזה לא תרגול מלא, אלא רק טעימה, אבל בהחלט עם החימום ועם הסיום אפשר גם לעשות רק את זה. אז מה הכי חשוב? הכי חשוב זה ליישם ולהתמיד.